אני נמצאת בבויל הייטס, שזה בדאונטאון לוס אנג'לס. מאחוריי הבית כנסת העתיק ביותר בלוס אנג'לס. היום נערך כאן טקס בנוכחות סגן שר החוץ וראש העיר אנטוניו ויאראגוסה. שלום לכולם, אנחנו נמצאים בבית כנסת הכי עתיק בלוס אנג'לס. נמצא לידי גיל ארציאלי, סגן הקונסול הכללי של לוס אנג'לס. שלום גיל. שלום, מה שלומך? תודה. זה מרגש. באיזה מעמד נהיה היום? כמה שנים הבית כנסת הזה קיים? זה בית כנסת, המבנה איפה שאנחנו נמצאים בו עכשיו הוקם ב-1915, אבל זה המבנה הקטן. אחרי 7 שנים הקימו את בית הכנסת הגדול, שהוא כרגע במעמד של כמעט חורבה, הוקם ב-1922, וכרגע יש פעולות לשקם ולהפוך אותו למרכז קהילתי. השכונה שאנחנו נמצאים בבול הייטס הייתה שכונה יהודית, לטינית, יפנית ורוסית בתחילת המאה הקודמת, כשמהגרים הגיעו לעיר. היהודים, כמו שאנחנו יודעים, עברו למערב העיר, וכיום זו שכונה 100% לטינית, 99% לטינית, כשהמבנה שנותר פה, כרגע הופכים אותו למרכז קהילתי לטובת בני השכונה פה. ארגונים יהודיים יקיימו פה חלק מהפעילות הפילנטרופית שלהם מהמקום הזה, ואנחנו בקונסוליה הישראלית קשורים למקום הזה כבר כמה שנים, החל מיום העצמאות שחגגנו פה לפני 3 שנים, פיאסטה שלום, שהיו פה 6,000 איש בחוץ, 3,000 יהודים, 3,000 לטינים, ופעולות אחרות שעשינו פה. יש פה גם תיאטרון לטיני שנקרא קאסה סרו אונו סרו אונו, שגם שם אנחנו מקיימים פעילויות עם בני השכונה שהם לטינים ממקסיקו, ממקומות אחרים, מהגרים שהופכים להיות אמריקאים. והמעמד הוא מעמד חגיגי, גם עם ראש העיר... ראש העיר ויאראגוסה עומד להגיע כל רגע, ויחד עם סגן שר החוץ דני איילון, אנחנו מקיימים פה אירוע, שוב חלק מהקשר של ישראל, של הקהילה היהודית עם הקהילה הלטינית. מי היה ההוגה של הרעיון לעשות את האירוע הזה, את הטקס הזה? אני אחראי על הקשר עם הקהילה הלטינית, אז בין אם זה עם הנשיא פרס, בין אם זה כל אחד אחר, מנסים להכניס גם את המימד הלטיני. והאמת היא שניסינו גם להביא את הנשיא פרס לפה, אבל מפאת גילו זה לא יצא. אני שמח מאוד שסגן שר החוץ יכול לבוא ולקיים פה את הפעילות הזאת. אבל כמו שאת יודעת, עשינו פעילות אחרת עם הנשיא פרס, עם הקהילה הלטיני, שהיה אירוע מוצלח בצורה יוצאת מהכלל. תודה רבה על הרעיון הזה, וישר כוח. תודה רבה. טוב לראות אותך. טוב לראות אותך.